לפני 300 שנה חיה בעיר המלין שבגרמניה אישה יהודיה בשם גליקה. היו לה 14 ילדים, ואחרי שבעלה נפטר היא המשיכה לבד לנהל את העסק המשפחתי ולגדל את הילדים. גליקל מהמלין ידועה בעיקר בזכות היומן שכתבה. ביומנה היא תיארה את כל הדברים שבחייה. משפחה, עבודה, עסקים וסיפורי מוסר. פעם אחת לפני הרבה הרבה שנים הייתה ציפור אחת שחיה בקן על צוק ניסה בלב ים. היו לציפור שלושה גוזלים, ובכל פעם הייתה משאירה אותם בקן, עפה לחפש מזון וחוזרת אליהם. יום אחד הבחינה הציפור שסופה מתקרבת. היא ידעה שהים עומד לגאות ולשטוף את הצוק. הציפור הבינה שהקן שבנתה וכל אשר בו ישתף ויטבע במי הים. אבל הגוזלים היו קטנים ולא ידעו לעוף. הציפור הבינה שהיא תוכל להציל ולשאת עמה למקום מבטחים רק אחד מהם. פנתה הציפור אל הגוזל הראשון ואמרה לו, בני, הנה אנחנו בלב ים והים גואה, ועליי לדעת שנכון לי להציל אותך ולא את אחיך. ענה לי על שאלה אחת, האם כאשר אזקין ולא יהיה בי כוח לבקש פרנסתי, תפרנס אתה אותי? ענה הגוזל, אמא יקרה, העבירי את הים ואני אשלם לך כגמולך לעת זקנתך ככל אשר תשאל נפשך. נלכה הציפור הנחה עמוקה. פנתה אל הגוזל השני ושאלה אותו, האם תפרנסני לעת זקנה? ענה הגוזל השני, אמא, אמא, הצילי אותי, אותי, ואני אשלם לך לגמולך לעת זקנה ככל אשר תורי ותחפצי. נהנחה הציפור ואמרה, גם אתה שקרן כאחיך. פנתה הציפור אל הגוזל השלישי ושאלה אותו את אותה השאלה. ענה הגוזל, אמא יקרה, היטב ידעתי כי את מסרת את נפשך בשבילי ועליי לשלם לך כגמולך לעת זקנה כשתהיה בידי האפשרות לעשות זאת, אך להבטיח אינני יכול. רק זאת אוכל להבטיח, שאטפל בילדיי ואדאג להם כמו שדאגת לי וטיפלת בי את. אז אמרה הציפור, אתה דובר אמת, אותך אציל מן הסופה.